אני עוסקת בתחום החינוך, אני גננת, מנהלת גן. והיה חשוב לי מאוד לקבל כלים וגם להתמקצע כמו שצריך. אם זה אסטרטגיות שונות ללמידה, אם זה התייחסות מבחינה התנהגותית. בעצם את כל המרכיבים שיש לי קושי איתם בגן, רציתי לבוא לקבל כלים ולממש אותם בעבודה. זה גן רגיל, אבל אני שמתי לב עם השנים שיש המון ילדים עם קשיים שהם יותר מורכבים, ורציתי לתת להם את המענה הכי טוב לכל ילד, את הצרכים האישיים שמגיע לו.